טוב, אנחנו, יש לנו בפרשת השבוע איזושהי, הייתי מגדיר את זה כאילו חלק ב' של ספר במדבר. ובאמת מופיע פרשה, ויהי בנשוא אהרון, שזה בעצם מחלק את הספר לשניים. חז"ל אומרים שבאופן עקרוני יש שבעה ספרים, שבעה ספרי תורה, שבעה, לא חומשים, שבעה חלקים לתורה. החלק של במדבר שלפני ויהי בנשוא אהרון, והחלק של אחרי ויהי בנשוא אהרון. התורה מחלקת את שתי, את ספר דברים לשניים. אם אנחנו נסתכל על שני החלקים האלה, אז אפשר להגדיר בעצם בצורה כללית שהחלק הראשון של ספר במדבר הוא כולו מדבר על איזשהו תהליך של שלימות רוחנית. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו תורה, סיני, כן? הכל בסדר? אנחנו קיבלנו תורה מסיני, בנינו משכן, בנינו בית מקדש, בנינו, סידרנו את המחנות, שהם ביטוי לגילוי כבוד שכינה, הנשיאים, ויש תיאור נפלא בסוף הסיפור הזה, איך שארון הברית הולך קדימה כדי להביא את בני ישראל לארץ ישראל. זאת אומרת, אנחנו עומדים לפני ההוצאה לפועל, השלמות האידאית של הבריאה כולה, של עם ישראל. דיברנו כמה פעמים על זה, שספר במדבר, שהתורה היא ההתפתחות האנושית לקראת השלמות, מה שזה ספר תולדות אדם, שכל הספר הזה מתאר את ההתפתחות של האנושות לקראת התכלית הסופית. התכלית הסופית באה לידי ביטוי בארץ ישראל, ששם זה המקום שהוא כאין עולם הבא, דהיינו המציאות המתוקנת, המושלמת, הדבר האידאי. ובאמת, הרי זה בעצם התכלית, ככה אומר הקדוש ברוך הוא למשה כשהוא מתחיל את כל הסיפור, הוא אומר לו, אני יוציא את בני ישראל ממצרים כדי להביא אותם לארץ זבת חלב ודבש, לארץ הכנעני והחיטי והאמורי. אני מביא אותם, כל המטרה היא, כל התכלית, כל המסלול, כל הסיפור, כל המהלך הוא בשביל להגיע לארץ ישראל, למקום המקדש, למקום ששם העולם נמצא בשלמות המתוקנת ביותר שלו. כן, מקדש השם כוננו ידיך, המקום שהשמיים והארץ מתחברים, המציאות המתוקנת, המציאות המושלמת. זה כל התהליך. ואז בני ישראל בנו משכן, וסידרו מחנות, וכולם עומדים מוכנים וזזים. וארון הברית הולך לפניהם, לתור להם, להביא אותם לארץ ישראל, ואוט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 
ואז מתחיל השלב של ההידרדרות. מתחיל החטאים, חטא המתאוננים, החטא של הבשר, חטא המרגלים, חטא קורח, כל התהליך עובר איזושהי ירידה. עד שהדור הזה כבר לא ראוי להיכנס לארץ, צריך לקום דור חדש. הדור הבא ייכנס לארץ. הזכרנו זה כמה פעמים. זה לא עניין שאם זה דור זה, דור זה.
40 שנה פחות, 40 שנה יותר, הרי בהיסטוריה של עם ישראל, שזה, שחי אלפי שנה, אז 40 שנה בעבר, זה שיין, אז יהיה 40 שנה פחות, 40 שנה יותר, מה זה כבר משנה? דיברנו על זה כמה פעמים, שההבדל בין כניסת ארץ ישראל, אם לא הייתה מתקיימת בדור המדבר, ואיך שהיא התקיימה בסוף, זה היה הבדל מהותי ביותר שהתבטא בכמה וכמה. אז באמת, ספר במדבר מהווה, ספר ויהי בנשוא אהרון, זה באמת כאילו חותך את ההיסטוריה שלנו לשני חלקים. את התהליך של הבנייה, של ההתקדמות, של העלייה, ואת התהליך של ההפך, של ההידרדרות, של הכישלון. וגם זה נזכרנו כמה פעמים. יש משהו בספר במדבר שהוא שונה במהותו משמות. גם בשמות יש יהודים נודניקים, כן, יש לנו את הסיפור עם המן, שזה לא בדיוק היה סיפור דבש. יש לנו את הסיפור של המים עם המלאק, מתעוננים, ויש, איך נגדיר את זה, זה... עם ישראל, איך אומר משה רבינו אחרי 40 שנה? ממרים, הייתם מיום דעתי אתכם. אתם נודניקים. מהרגע שהכרתי אתכם, היה לי רק צרות אתכם. ככה אומר משה רבינו, המנהיג האוהב שלנו, ראיה מהמנה. אבל אם אנחנו מסתכלים, אנחנו יכולים לראות בסיפור של בסיפור של ספר במדבר יש משהו אחר מספר שמות. אנחנו ניקח דוגמה קטנה. עומד משה רבינו ואומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול. מוישה רבינו, אתם יודעים מי זה מוישה? אומרים חז"ל, באותה שעה נתנדה משה רבינו מפי בית דין של מעלה. ואני אומר לך, קום, תלך, אני לא סובל אותך. היית נעלב, נכון? היית נעלב, אה? כן? היית נעלב. אתם שומעים אותי? הכל בסדר? היה קצת קטוע, עכשיו יותר טוב. זה בסדר עכשיו? כן, עכשיו יותר טוב. אם יש בעיה, אולי אני אצא מהווידאו, ואז אולי זה יותר טוב? בנצח בסדר, נראה, אם נצטרך מה ש... בסדר. אפשר לרב להחזור עוד פעם מה שהרב מתחיל לה... נניח שאני אומר לך, אני לא אוהב אותך, אני לא סובל אותך, תעוף מהשיעור שלי. זה היה מעליב אותך? כן, היית עצוב, נכון? לא אני אומר את זה. משה רבינו אומר לך, תעוף. לא משה רבינו אומר, אלוקים אומר, לך רד, לך מפה. באותה שעה נתנדה משה רבינו מפי בית דין של מעלה. ומשה רבינו לא מתרגש. למה השם יחרפך בעמך? הוא לא מתרגש. אלוקים זורק אותו מכל המדרגות. והוא אומר לו, למה? מה קרה? תרגע. למה השם יחרפך בעמך? יורד משה רבינו ורואה את העגל ואת המחולות.
הוא לוקח את לוחות הברית ושובר אותם. נוירה ואוין. דמיינו לעצמכם שאדם נכנס לבית כנסת, לוקח ספר תורה וקורע אותו. כי זה משה האיש. הוא לא מפחד מאף אחד. הוא נשאר במלוא עוצמתו. ופתאום משה עומד, הוא אומר, אלוקים, אני לא יכול, תעזוב אותי, תהרוג אותי. מה? מה קרה? אתה לא יכול? במעמד הר סיני יכלת, בחטא העגל יכלת. כשהקדוש ברוך הוא נידה אותך, יכלת. מה קרה שאתה לא יכול? מה קרה? מניין לי בשר? מניין לי בשר? עמדת בקריאת ים סוף, לא אמרת על הקדוש ברוך הוא מניין, איך אני אבקע את הים? כשאמרו לך להוריד מן, לא אמרת על הקדוש ברוך הוא מאיפה אני אקח מן? כשאמרו לך ל ל ל ל ל ל ל ל להוציא מים מהסלע, לא אמרת מאיפה אני אקח מים. מים לבשר. זה מתאים למשה רבנו? זה המשה רבנו שאנחנו מכירים? אז מה קורה פה? יש פה יסוד. את היסוד הזה, אנחנו נבהיר אותו משתי נקודות. אנחנו נבהיר פה שתי נקודות, שהן שתיים, שהן אחד. אנחנו נבהיר פה, יש פה שתי יסודות. אנחנו נתחיל מהסוף. הרמב"ן מסביר, איך זה מתאים למשה רבנו להגיד מאין לי בשר? איזה מין טענה הזאת? מאין לי בשר? זה מתאים לבני ישראל לטעון את כאלה טענות. אבל איך משה רבינו אומר דבר כזה? אז באמת כבר חז"ל פלפלו בשאלה הזאת, ושאלו רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, אבל אחרי הכל עדיין השאלה היא שאלה. משה, שבכל ביתי נאמן הוא שואל כאלה שאלות, אומר הרמב"ן כך, והנכון אצלי, כי כאשר יעשה השם אותות ומופתים לישראל, חסד הם מאיתו, וכולם לטוב להם, כי טוב השם לכל, ורחמיו על כל מעשיו. זולתי, כאשר יצא הקצף על עוברי רצונו, שיעשה עמהם באף ובמידת הדין לרעה גמורה. והנה, אין בניסים, רק טובה גמורה שלמה ברחמים, או נקמה במידת דין. אומר הרמב"ן יסוד, כאשר אלוקים עושה נס, אז או נס מידת החסד האלוקית, הטבה, או להפך, מצד הרצון של הקדוש ברוך הוא לנקום בעוברי רצונו. ואם זה מצד הטוב, אז זה טוב גמור. ברכת השם היא תעשיר ולא יוסיף עצב אימה. כשהקדוש ברוך הוא עושה חסד, זה חסד 100% נטו. אין שום פסיק של חסרון בהטבה האלוקית. ולהפך, כשהקדוש ברוך הוא מעניש, אז אין... זה עונש מוחלט. דיברנו על זה כמה פעמים, שהמצרים שרצו לקחת את הארבה, שהיה במכת הארבה ולאכול את זה, והגמרא אומר, והמדרש אומר, שוי, במכה שאני נותן לכם אתם נהנים. הפשט הוא, זה היסוד שכתוב פה. עונש של אלוקים הוא 100% עונש.
וכשהמצרים ניסו ככה ליהנות מהרבה, מכירים את זה, זה כמו ילד קטן, שהאבא שלו מעניש אותו, ולוקח ממנו את הממתק, הוא אומר, אני דווקא לא אוהב את זה. כאילו, הוא רוצה לאסור להגיד ככה. הקדוש ברוך הוא חס ושלום, שלא יעלה ולא יבוא. אבל אם הקדוש ברוך הוא מעניש, אנחנו מקבלים את זה כעונש, אנחנו מבינים שזה עונש, אנחנו לא מנסים להגיד, לא, זה לא כואב. ואם מישהו מנסה להציג שזה לא כואב, אז זה חוצפה כלפי מעלה. עונש, כמובן עונש שנעשה בצורה של עונש, לא בדרך של אסתר, דרך טבע. אז צריך להיות כולו רע. והטבה זה כולו טוב. אבל אם כן, אין בניסים רק טובה גמורה שלמה ברחמים, או נקמה במידת הדין. אבל אתה שאמר לו שייתן השם שאילתם, ויאכלו בשר עד אשר יצא מאפכם, ידע משה שלא יאות מאת השם לברוא להם בשר, כאשר נתן להם דגן שמיים. כי עניין שאמרו חכמים, אין דבר תמה, יורד מהשמיים. אבל כאן זה דרך הטבע. אז אני מדלג קצת, הבין משה שלא יהיה זה נס מאיתו יתברך. אז כן שאל בתמיהה, מה יעשה השם כדרך כל העם? אתם שומעים? משה רבנו יודע עדיין שהקדוש ברוך הוא כל יכול. הוא יכול לעשות הכל. וזה לא מה שמשה שאל. אבל משה הבין שפה לא יהיה נס. ובאמת זה לא היה נס, כי כל אנשי המדע אומרים שזה דבר טבעי במדבר סיני, שבאים קבוצות קבוצות של סלב. השגוחה הייתה פה בכמות הגדולה, בעוצמה של הדבר. אבל הפעולה כשלעצמה, המציאות הזאת כשלעצמה, מציאות טבעית. לא היה נס. אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, רגע, רגע, בלי נס, איך יכול להיות שיספיק לכולם בשר? אז הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, יד השם תקצר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא פועל גם בלי ניסי. אני רוצה שתבינו, יש פה דבר עמוק מאוד, נוי רבועי. ובלי הדבר הזה, אי אפשר להגיע למעלתה של ארץ ישראל. אני ניגש לבחור, ושאל אותו, תגיד, אתה רוצה ללמוד בכולל כל החיים שלך? הוא אומר לי, כן, אני אוהב ללמוד תורה, אני רוצה ללמוד. מה יהיה עם פרנסה? אז אני מסדר לו משהו. אני מסדר לו איזה מלגה לכל החיים, אני מסדר לו, אני יודע, איזה חותן עשיר, אני מסדר לו, מוציא איזה פתרון. אני בא לבן אדם, ואני אומר לו, תקשיב, אתה תלמד תורה כל החיים שלך? הקדוש ברוך הוא יעזור. איך הקדוש ברוך הוא יעזור? הראשון לחודש, אתה תפתח את המגירה, תמצא שם מעטפה עם כסף שמספיק בחודש. מאיפה הכסף יגיע? מהשמיים. אני לא יודע אם מישהו יאמין לי, לא ניסיתי את זה אף פעם, אבל אני חושב שיש לי כישרון שכנוע, אבל אולי הייתי מצליח לשכנע מישהו שזה מה שיקרה. אם אני לא הייתי מצליח, אם הייתי מביא לו את רב חיים קניאסקי, שרב חיים קניאסקי יבטיח לו, תדע לך, כל חודש, אתה לא תדע איך, תפתח את המגירה, תמצא שם 5,000 דולר. אז הוא היה מאמין. אבל אם לא רב חיים קניאסקי, החזון איש, ורב כל גדולי ישראל, היו באים לבן אדם, היו לו תקשיב, לא ייכנס לך מעטפה, לזה, ולא יהיה לך חותן עשיר, ואשתך לא תקבל לכבי איזה משרת ניהול
של בית ילדים, אני יודע, לבלי ילדים בשוויץ. שום דבר כזה לא יקרה. והקדוש ברוך הוא מבטיח לך שלא יחסר לך שום דבר. את זה בני אדם לא מקבלים. את זה בני אדם לא מקבלים. אנחנו פעם דיברנו, אז הזכרנו, היש השם בקרבנו עם עין. מה פשוט? הם נורמליים. בני ישראל הולכים במדבר. הם עברו את קריעת ים סוף. הם קיבלו מן. הם עדיין שואלים אם הקדוש ברוך הוא יעזור להם. איזה משאל אותי? אז אני אגיד לכם. יושב לו בחור בניר. נשוי. מגיע סוף החודש. במקולת הוא חייב 2,000 שקל. בחנות של הבשר הוא חייב עוד 2,000 שקל. מה יהיה? פתאום מגיע מכתב בדואר, איזה דודה זקנה שאמר רק עכשיו שאתה מתחתן, שולחת לך מתנה, 5,000 דולר. וואו, איזה יופי. טוב. עובר עוד זמן, והזוג הצעיר הזה, באים ההורים שלהם, יש ביטוי אצל הישראלים, למלא מקרר. כשהסבתא באה, היא ממלאת את המקרר. ככה עובר כל חודש, קורה משהו אחר. אומרת האישה לבעלה, רגע, איך אנחנו יכולים לחיות? את רואה שזה מסתדר, אז מה את שואלת? כן, אבל זה לא דבר יציב. אני לא יכולה לסמוך על זה. דוגמה אחרת. יש אבא, הבן שלו לומד בלייקווד, כל חודש מגיע אבא, נותן לו איזה צ'ק יפה, מגיע השבר, גם הוא נותן צ'ק יפה. והאישה שואלת בעלה, תגיד לי, מה נחיה? אומרת לו, מה הבעיה? את רואה שההורים עוזרים לנו. כן, אבל איך אפשר לסמוך על זה? היש השם בקרבנו עם עין. בני ישראל ראו במדבר שהקדוש ברוך הוא נמצא איתם על כל צעד ושעל. הם ראו את זה. הם ראו שהם עברו את ים סוף, הם ראו שלא היה להם מחסור בלחם, לא היה להם מחסור במים, הם ראו את זה. אבל, איך אומרים? על מה אנחנו סומכים? זה, יש הגמרא במסכת יומא אומרת, מה במסכת יומא אומרת? שלמה המן ירד כל יום? כדי שבני ישראל יתפללו כל יום להשם. יש מדרש שמתאר איך שהאבא והבנים שלו יושבים בלילה בבית, הם גמרו לאכול את המן, והבית נקי לליל הסדר. הם פירו אוכל בכל הבית. ואז הילד שואל את אבא שלו, אבא, מה יהיה? אומר לו, אני לא יודע מה יהיה. תתפלל להשם, יהיה בסדר. אני רוצה להבין, אתם נורמליים? המן ירד 40 שנה. יום, יום. יום, יום. ביום שחטאתם בעגל, המן ירד. ביום שחטאתם במרגלים, המן ירד. ביום שחטאתם בקורח, המן ירד. יום, יום. 40 שנה. אתם עדיין מודאגים? אתם עדיין לא בטוחים? אתם עדיין לא רואים השגוחה? זה הנקודה. אנשים מאמינים באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא כל יכול. ואם הוא מבטיח שיהיה ניסים, יהיה ניסים. אבל הוא לא הבטיח שיהיה ניסים. אז מה יהיה? האבא לא הבטיח שכל חודש הוא יביא צ'ק. אז מה יהיה?
אנחנו צריכים משהו מבוסס, משהו ממשי, משהו שאפשר לסמוך עליו. היש השם בקרבנו עם פעם. אני לא רוצה, פעם דיברנו על זה בעריכות רבה, בהרבה מאוד דוגמאות מתנך, מחזל, שלכל אורך ההיסטוריה של עם ישראל, פה היה הכישלון שלו. הם ידעו שהקדוש ברוך הוא כל יכול, הם ידעו שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, לא היה להם שום פקפוק בדבר. אבל הם לא ידעו שאפשר לסמוך על זה לדורות, לטווח ארוך. כמו שאתה לא יכול לסמוך על זה שתמיד השבר שלך ייתן לך צ'ק גדול. דיברנו על זה כמה פעמים. חז"ל אומרים, מי גרם משולחנם של תלמידי חכמים שהתבזבז? קטנות אמונה שהייתה בהם. מה זה קטנות אמונה? אני מבין שיש אפיקורס. יש מאמין, יש בן אדם שהוא מסופק. אבל מה זה נקרא למאמין קטן? אני יודע שיש מושג שנקרא חכם קטן. אני מבין מה זה. אחד שיש לו מעט חוכמה נקרא חכם קטן. מה זה אדם שיש לו מעט אמונה? מה זה? מה תשאל? קטנות אמונה, הכוונה היא, שחושבים במושגים קטנים. חושבים הכלי נקט. אם מישהו מכם היה עכשיו פגישה עם אלוקים, אגב, יש לכם כל יום 3 פגישות עם אלוקים, תפילה. אז מה הייתם מבקשים ממנו? אלוקים, אולי תעיף את הקורונה סוף סוף? שנפסיק להסתובב כמו דגים בקופסת סרדינים, או כמו סוכריות בתוך שקית ניילון. אלוקים, אולי תסדר ש... אני יודע, הקורונה... ככה תעבור לירדן קצת, לגדה הפלסטינאית. שויטים, קטנים, אם עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, מבקשים ממנו הכל. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא להיות תמיד חכם. איזה תמיד חכם? איזה תמיד חכם? אצלי השיא, איפה שאני מסוגל לחלום, זה הרבש שלי. יותר מזה אני. שויטה, אם אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, אז אין גבול. זה נקרא קטנות. לחשוב קטן. אלוקים, איך אני אסתדר? ראש קטן. זה החטא. פה השפלות. פה המקולת. מוישה רבינו עומד לפני הקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא יהיה בשר. אומר מוישה זה יהיה נס? לא, זה לא יהיה נס. אז איך זה יכול להיות? אם זה לא נס, איך זה יכול להיות? ובגלל זה, ואותו דבר גם היה במי מריבה, משה לא נכנס לארץ. כי בארץ ישראל חיים בהכרה של היד השם תקצר. בארץ ישראל זאת מציאות שצריכים לחיות בתפיסה שהאלוקות מתגלית לא על ידי ניסים גלויים, אלא שהמציאות מתאימה תמיד לרצון השם. להפך, הנס נועד להראות לך את זה, ללמד אותך את זה, אבל המציאות האמיתית
היא שרצון השם, שהיד השם תקצר. שהדברים ילכו בדרך הסדר של העולם, והכל יסתדר בהתאם לרצון השם. זה חלק אחד מהכישלון. החלק הזה התחיל בבקשת המרגלים שמתוארת בספר. אבל יש חלק נוסף לכישלון. אני רוצה להגיד לכם, אנחנו לא חטאנו את החטא הזה, ברוך השם. יש חטא שכתוב פה, איך אומרים? בין השורות, בין המילים. אנחנו ברוך השם לא חטאנו. כתינוק הבורח מבית הספר. כותב הרמב"ן דבר נורא. אני רוצה כן. כתוב במובן, אבל עניין המדרש שנשאו מהר סיני בשמחה כתינוק הבורח מבית הספר. אמרו שמא ירבה ויתן לנו מצוות. וזהו ויסעו מהר סיני, שהייתה מחשבתם להשיא את עצמם משם. וזוהי הפורנות הראשונה, שלא יוס ויסיק. ושמא אלמלא חטאם זה היה מכניסם לארץ מיד. אני רוצה לקרוא איתכם את התיאור של החטא. ויהי העם כמתאוננים רע באוזני השם. מה פשט? מה הם התלוננו? מה לא היה בסדר? וישמע השם ויחר וכו'. טוב. והספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה. וישובו ויבכו בני ישראל ויאמרו מי אכילנו בשר. זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים וכו'. וישמע משה את העם בוכה למשפחות. אתם שמים לב מה קורה פה? והספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה. מה זה להתאבות תאווה? אתם רוצים לשמוע מה זה להתאבות אהבה? אני אגיד לכם מה זה להתאבות אהבה. יושב בחור בבית המדרש עם החבותה שלו, ולומדים בגשמק נפלא. לומדים תויר, ויש להם גשמק יוצא מן הכלל. ואז בא מישהו לאחד הבחור הזה שלומד, אומר לי, תגיד לי, מתחשק לך פיצה? מה פיצה? מי פיצה? אני עכשיו באמצע התוספות, וזה כל כך גשמק, כל כך יפה, וכל כך נחמד, וכל כך נהנה, וכל כך טוב לי. מה פיצה? מי פיצה? אתה לא זוכר, איך בשנה שעברה היינו הולכים כל מוצאי שבת לחנות הזאת, עזוב, מה אני יודע, אנחנו כבר לא שם, אנחנו כבר עברנו את השלב הזה. אוי, אתה נהיית פרום היבש, מה, אין לך איזה גשמק? זה הפשט להתאבות אהבה. להתאבות אהבה, פירושו של דבר, שבני ישראל היו במציאות של כולה קדושה, תורה, ורק תורה, ובאמת לא עניין אותם דבר אחר.
ואז בא מישהו ואומר, רגע, אבל אתם סתם עצוניקים, אתם... מה, אין לכם קצת גשמק של חיים? די טוב. ואז, אחרי שהתעורר בהם ההתאהבות אהבה, השלב הבא היה, השלב הבא היה, שהם ביקשו בשר. ואז פתאום זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם. מה זה חינם? חינם מן המצוות. מה זה חינם מן המצוות? אני קראתי ספר שכתב איזה שייגץ על, על חרדים. אז הוא תיאר, תיאר, מה זה חרדי? אומר, בחור רעב. אז בחור חילוני כשהוא רעב, אין לו בעיה, פותח את המקרה, מכניס את היד פנימה, מה שיוצא נכנס לפה, וזהו. אבל אצל חרדים זה לא עובד ככה. רגע, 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 קודם כל צריכים לבדוק את ההכשר. אחרי זה צריכים לבדוק אם זה חלבי או בשרי, צריך כן נטילת ידיים, לא צריך נטילת ידיים. חינם. בלי לחשוב. חופשי. הפקר. זכרנו את הדגה שנאכל במצרים. כשמשה רבינו רואה את בני ישראל במציאות כזאת של שפלות, הוא מרגיש שהוא לא יכול. משה רבנו יכול להתמודד עם חטאים, חטאים נוראים. משה רבנו יכול להתמודד עם נידוי מבית דין של מעלה. אבל עם בני אדם שמפתחים נוסטלגיה למלבבון, עם זה משה רבנו לא יכול להסתדר. זה שיפלוס. וזה החטאים של ספר במדבר. חטאים של שיפלות. העומק של מתן תורה זה לא מתבטא בלימוד תורה, כמובן זה מתבטא בלימוד תורה, אבל לא זאת הנקודה. זה לא מתבטא בקיום מצוות. זה מתבטא והייתם לי סגולה. זה מתבטא והתהלכתי בתוככם. כשהבן אדם כולו הוא חי, גילוי של הצורה העליונה, גילוי של שלמות רוחנית. שלמות רוחנית של בן אדם היא באה לידי ביטוי כשהוא יוצא מבית המדרש, והוא הולך לארץ ישראל. ארץ ישראל זה סמל, סמל לחיים, מציאות חיים, לחיות את החיים האמיתיים, השלמים. ופה מתחיל הניסיון של האדם. יש בני אדם שהצליחו בבית המדרש, הצליחו בשלמות רוחנית, הם הצליחו. אבל כשהם היו צריכים לתרגם את התורה שהם למדו, את הקדושה שהם רכשו לחיים גשמיים, שם הם נכשלו. שם הם לא ראו את הקדוש ברוך הוא. מי גרם לשולחנם של צדיקים שהתבזבז? קטנות אמונה שם. היו קטן. הקטן מתבטא בהרבה דברים. קטן זה מתבטא בזה שמתאבים את האהבה, רוצים ליהנות מהגשמיות של העולם, רוצים ליהנות מחוויות של גשמיות. קטנות מתבטא בזה שלא מאמינים שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך בכל מקום ומקום, וגם בקשיים הקטנים שיש לך, או הקטנים הגדולים, או הגדולים, הקטנים,
אפילו שאתה לא רואה פה מקום להתערבות ניסית של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא מתערב בדרך ניס, אבל הקדוש ברוך הוא זה שאם אתה בוטח בו, הוא מנהיג, היד השם תקצר. הוא פתאום, הדודה שלך נזכרת שהיא לא נתן לך מתנה לחתונה, ודודה אחרת מחליפה את הספה, כי הצבע של הגרביים לא מתאים עם הצבע של הארון, וכו' וכו'. וככה אתה מסתדר. זה מושג של, זה הניסיון האמיתי של החיים. והכישלון הראשון, הנקודה הראשונה, זה איך יוצאים מבית המדרש. איך עוזבים הן את בית המדרש כל יום, והן איך עוזבים את בית המדרש בגנות, כללי. כי תינוק הבורח מבית הספר. כמו תינוק בורח מבית הספר, אז מתחילים כל הבעיות, מתחילים להתלונן ומתחילים לשבור במצב את הבעיה הזאת. אספה לי 70 איש מזקני העם. זאת אומרת, אנשים שיהיו גם שייכים למשה רבינו, ומקבלו השראת שכינה ממשה רבינו, וגם יהיו שייכים למושגים של העם, ויבינו אותה. יהיה איזה מישהו באמצע שגם יבין את המציאות של העם, וגם יבין את המציאות של משה רבינו. וזה ה-70 איש האלה, שכל בן אדם צריך ללמוד מזה לעצמו. הדרך להגיע לאותה שלמות רוחנית, של לחיות חיים של לא קטנות אמונית, אלא גדלות אמונית, תפיסה, זה לא בבת אחת, זה לא בהחלטה שורית, זה עבודה, כן? והעבודה הזאת היא עבודה, שאדם צריך כל הזמן לעבוד על ההנהגה שלו, שהבית המדרש ישפיע, יעצב את הקומה של האדם שלו, יבנה את צורת האדם שלו. ואם האדם הזה, ברוך השם, אנחנו יודעים עכשיו בניסיונות קשים מאוד. הקושי של הניסיון, שיש עכשיו הרבה תירוצים, לא ללמוד תורה, אין בית מדרש נורמלי, אין שיעורים נורמליים, אין ישיבות נורמליות, הכל אפשר, איך אומרים הקדוש ברוך הוא, בעוונותינו, גירש אותנו מבתי הכנסת, גירש אותנו מהישיבות. אבל אנחנו לא היינו כתינוק הבורח מבית הספר. אנחנו לא עזבנו בשמחה, לא עזבנו בליצה. אנחנו לא היינו כתינוק הבורח מבית הספר. אבל זה הניסיון. הניסיון שלנו זה היכולת לקחת את האמת ולתרגם אותה למציאות של חיים, להבין שהיד השם תקצר, גם כשנמצאים במציאות שלא רואים את השלמות, את היופי של בית מדרש, של לימוד, של תפילה, נמצאים במציאות של, אתה יודע, כל איזה שקיות ניילון, נמצא בתוך שקית ניילון. אז גם זה אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים תחת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, היד השם תקצר, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, ובעזרת השם אנחנו נזכה לראות איך שהארון, הברית, מחפש לנו מקום איפה להיות, ונזכה באמת לצאת מהצרה הזאת, מהמצר הזה, לרווחה. תודה רבה הרב.